זה הולך להיות יום ארוך. או, איך אני שונא שעושים דברים כאלה. וואו, היא הולכת להרוג אותו. הייתי מת. הייתי מת. מסכן! הולי שיט! מסכן! אתה ראית איך הוא קפץ? תראו איך הוא קפץ! הולי פאקינג שיט! תקשיבו טוב! סביר להניח שברגע הזה, אם היו עושים לי דבר כזה, הייתי מחזיר את הנשמה לבורא, כאילו זה היה מטורף! אני לא יודע אם אפשר להחשיב את זה כאילו צחקתי, אני יותר הופתעתי כאילו ממה שקרה פה, אבל הבחורה חד משמעית גאונה, היא עשתה את זה מושלם. אוקיי, יאללה, סרטון הבא.